אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי. נכון, אכלתי אותה, נכון? טירוף, הולך טוב, להיות חברות, יאללה, התחלנו, ואקשן. אקשן. היא זרקה, בואי, אפשר לנסוע. חגרת, מרסלה? רק רגע. סעי לאט, היא מסתבכת שם. תביא. אני אחזיק את החגורה ואת תחפשי את הסוגר. כנרת, סעי בבקשה לאט, אנחנו כולנו עפים פה עוד דקה. שקט, כן. מה קורה לך? את רואה שהיא מסתבכת פה? לא, אני מחכה שגברת מלניקובסקי תרים את הראש ותספר לכולנו איך עשתה צחוק מעצמה ומהבת שלה לפני חצי שעה. סליחה? מה היא מדברת? תורידי מהירות בבקשה. היה לך טעים הדג היום? את מדברת אליי? אני מדברת לכל מי שהיה לו טעים הדג היום. טעים מאוד, חבל שעוד דקה אנחנו מקיאים פה הכל. אני שאלתי אותך? אני על 80, תירגע כבר. יותר רגועה, נעמה, את לא זוכרת. לא, יותר רגוע זה לא זה, זה הבא. שהיא בואו אומרת נמשיך, לו... אנחנו... כן. תגידי את הרפליקה. לא, אז רגע, בואו מההתחלה, כי גלב רוצה את זה רצוף. הבנתי. אז מההתחלה. מסכית, הרפליקה הזאת בעצבים, הרפליקה אחר כך שהיא אומרת לו, למה אתה תמיד מתערב כשזה לא קשור אליך, זה יותר בעדינות. זה מה שסגרנו. את רוצה שזה יהיה יותר רגוע? טוב, מההתחלה. בסדר? אנחנו אוקיי. מוכנים? כן. אוקיי. היא זרקה, בואי, אפשר לנסוע. חגרת, מרסלה? רק רגע. סעי לאט, היא מסתבכת שם. תביא. אני אחזיק את החגורה ותחפשי את הסוגר. כנרת, שימי בבקשה לאט, אנחנו כולנו עפים פה עוד דקה. שיהיה כלב. מה קורה לך? את רואה שהיא מסתבכת פה? לא, אני מחכה שגברת מלניקובסקי תרים את הראש ותספר לכולנו איך עשתה צחוק מעצמה ומהבת שלה לפני חצי שעה. סליחה? מה היא מדברת? תורידי מהירות בבקשה. היה לך טעים הדג היום? את מדברת אליי? אני מדברת לכל מי שהיה לו טעים הדג היום. טעים מאוד, חבל שעוד דקה אנחנו מקיאים פה הכל. אני שאלתי אותך? אני על 80, תירגע כבר. מה הבעיה עם הדג? מה הבעיה שלך עם הדג? אין בעיה, העיקר שחיסלת אותו מול הפרצוף שלהם. למה עשית לי את זה? מדמיינת, לא נגעתי בזה. איך היה הדג החריף, מרסלה? טעים לך? למה אתה תמיד מתערב כשזה לא קשור אליך? אחר כך תגידי לפסיכולוגית שכולך אוזן תמיד. אני שמחתי על האצילות הנאצלת שלך מול ההורים שלו. דווקא ברגע הכי קריטי את מכשילה אותי? אז בשביל מה קפצת לאשכנזי הראשון בגיל 18? אצילות זה לגמור מהצלחת גם כשהמנה דוחה, כנרת. חצופים אלה. שיגידו תודה על הבחורה שהבן שלהם הולך לקבל בזכות אמא שלך אצילית. צודקת. ראיתי איך סידרה לך מלניקובסקי בתז. לא, זה לא היה חגי מאמיתי. לא חריף בכלל. בוא אליי ביום שישי בצהריים, אני אכין לך חגי מאמיתי. ממו, il ne plus de notre famille. וזה רק בגלל טמטום של כנרת שהוא והכלב שלו באו לקיימות היום. קנאית. תרדי ממני טוב? זה בעוכרייך הטיפולים האלה איתו. את הולכת להקים משפחה חדשה בעוד חודשיים, אני מזכירה את לך. משנה פה נושא לגמרי, אוקיי? אני לא עושה את זה לא בשבילך ולא בשבילו, אני עושה את זה רק בשביל הילדות שלי. חוץ מזה שזה עוד חודשיים נגמר וגם ככה לא תשמעי ממנו יותר. אני עשיתי לבת שלך טובה היום. האוטו שלה התקלקל, אני מזכיר לך. הוא בטח התקלקל, קנה כלב ב70,000 שקל. קיבל גריטה בחינם. אני לא הבאתי כלב ב70,000 שקל. ההוא של האוטו מסר אותו. לא, תסבירי לה. בסדר. מזיין כלב לילדים בבית. כן, סבתא, כלב מכוער עם שם של נרקומן שנכנס כל שני וחמישי להסגרים של העירייה, זה לא היה. מתי את מבינה מרוקאי? אני לא. מלניקובסקי ז"ל וכולכן פורקות כל עול, זה יפה. את רואה, הנכדה שלך לא מעריכה כלום. לא את השפה שלך ולא את שלי. אני את כל החיים נתתי לה והיא כלום. תשופי עדיק. לא מבינה מרוקאית! זה אידיוט. איזה פיפי יש לי, תעצרי רגע בצד. תדליקי אורות, את בדצמבר כבר. הנה, ואתה יודע, עובדה שגם היום הוא ברח לך כשלקחת את הבנות לגן, בגלל זה הוא נסחב לטעימות שלי. על איזה הערכה אתה מדבר בדיוק? בחייאת קיקו, הלוואי והיית מעריך אותי. אף פעם לא התאמת לנוף שלנו. אמא, אני מבקשת ממך, את הפדיחות שלך כבר עשית היום. אל תענה לה. וואלה, ויבי, וואלה. על איזה נוף את מדברת בדיוק לעזאזל? נו מה? את מדברת איתי על נוף משפחתי, גברת פינטו? הרי בלי בעלך היית נשארת ילדה מרוקאית מבת ים בלי שקל על התחת.
אז על מי את עושה פה הזאת, יא חתיכת? תסגר את הפה שלך, חצוף! תגידי לו שיסתובב, ועכשיו! קיקו, תסתובב בבקשה, אל תעני לו. לא, יש סיבה לעשות ממני כזה קטן, כנרת. לפני שנה היינו נשואים, סבבה, מקבל. היום היא תסתום את הפה שלה, סתמי את הפה. אפילו המשפחה של החתן שלך קלטה איזו מרוקאית אשפתותה. הלכת עם הדג, ויבי? כולם ראו איך הלכת עם הדג. תאכלת את הלב כשהבת שלך מתחתנת עם אשכנזי מניאק ששלך מת מזמן. איזה מסכה הדבקת לך לפרצוף לפני 40 שנה? כל המשפחה פירקת לי. צודק. הוא צודק. במזל קיבלת עיניים יפות ממני. אחרת ג'קוב לא היה מסתכל עלייך בכלל. גם על החיות שלך ויתרת. מעניין באמת כמה לא היה לך טעים היום. היית מחסלת את זה בתור ילדה. די כבר! פעם בחודשיים אתה הולך לראות את הבנות שלך, אתה שומע אותי? בחיים לא תגיע לחצי ממה שאני הגעתי בחיים שלי. מטומטמת, לאן הגעת? לצד השני של הכביש? בואי תסתכלי עליי. קיקו. בחיים קיקו! שלך, תסתכלי על העיניים האלה. בחיים שלך את לא תדברי איתי על הבנות שלי. סובב את הפרצוף שלך, או שאני קוראת למשטרה. איזה משטרה תתקשרי? כל הנישואים התפרקו בגללך. נראה כמה טוב יהיה לבת שלך עם האברך הזה. תפסיק כבר לחפש אשמים, מה זה קשור אליה? זה רק בגללי ובגללך שכל העסק הזה יתפרק. כנרת, בחייך זה בגלל שקיבלתי את השם אוחיון לפני 6 שנים. היא לא יכלה לסבול את זה, מישהו דחף לה מראה מול הפנים. וואחד מראה. בוא תדליק לי, נשמה, אני לא מצליחה. כואבת לי הבטן, תעצרי רגע בצד. רגע, תפסיק את זה בבקשה. זה עדיין מסונכרן עם שלי? לא שיניתי כלום, כנרת, תקבלי את השיחה כבר. הלו? גידי, אתה שומע אותי? מדברים על הפילגש. גידי? נו, מה, אתה מפגר? גידי, שנייה אני חוזרת אליך. זה כאילו יש עוד זה, אבל זה כבר אבל סצנה